יוסי בן יועזר ואיש סעדה ויוסי בן יוחנן, זה אחד היה נשיא, אחד היה אב בית דין, הראשון נשיא. קיבלו מהם. יוסי בן יועזר איש סעדה אומר, יהי ביתך בדוועד לחכמים, והווה מתאבק בעפר רגליהם ושותה בצמא דבריהם. הוא אומר, שמע יהודי, תקשיב אלינו טוב, שאתה יש לך בית, שתשתדל שבבית הזה יהיה תמיד יהיו תלמידי החכמים. למה? שהבנים יקלטו. ברגע שהילד הקטן שומע דברי תורה, הוא נהיה בדרך התורה. שומע ניבול פה, נהיה ניבול פה. שומע, אחד היה עומד, יש בתי ספר, שהילדים כל היום מקללים. התברר שההורים שלהם ככה. אבל אם אתה תלך לבתי ספר טובים של יהודים טובים, יש ילדים שלהם פריקת המזון, המוציא לכם מנה, אתה כבר הם יודעים. אז הוא אומר, המקום של הבית שלך תמיד יהיה להכניס לתוכו חכמים. אל תכניס לתוכו אנשים ריקים ופוחזים. תמיד יהיה ביתך בדבר וחכמים. והווה מתאבק באפר רגליהם. זאת אומרת, תהיה שוטה צמא דבריהם. תמיד תשתדל כל מה שחכמים אומרים לקבל אותם ולא לזלזל בהם. תפרט, פירוש אחרי שכתב רגליהם, כל שכן הם היו... התאבק באפר רגליהם שהאבק של ה... תלמוד, תלמודים. האבק של האפר, של המקום שהם דורכים עליהם, זה... כן. זאת אומרת, והם התאבק באפר רגליהם. זאת אומרת, תמיד תשתדל לקבל את מה שיצא אפר, שהם דרכו, קפץ משהו. זאת אומרת, זה משל. כל הדברים שלהם תדייק, אפילו מדברים לך על ענייני אכילה, ענייני שתייה. לא כתוב גם לשון חכמים מרפא, לשון... כל דבר שחכמים אומרים, תתבונן בהם, תקבל. יש גברה יפה, שפעם אמר לו רבונה, אמר לו, למה אתה לא הולך לשיעור של רב חסדה? אמר לו, מה אני אלך שם? הכל אומר לנו, מי שהולך לשירותים, ילך, יבוא, יקום. ברפואה. אז אמר לו, יתי פשע כבודך. עד רבה, בגלל שהוא מלמד אתכם דברי חיי שעה, זהו, הבנת. דברי חכמים, הכל תדייק, יש בגמרא, לשון חכמים מרפא. כתוב שלא ייתן את החיטים שלו, ילעס וישים על המכה, שמחמיצות. מזה הבנת, שאם אתה לוקח חיטים ולועס אותם ושם על המכה, זה עוזר. כן, ומתאבק באפר, זאת אומרת, אפילו מה שאבק שיוצא מהרגליים שלהם, זאת אומרת, כל דיבור, זה הכוונה, זה משל. גם תיקח אותו, תבין אותו. דברי חכמים, למשל, תיקח את הרמב״ם. כל מה שהוא כותב, הרבה חוכמה. כל מה שהוא כותב. לאו דווקא שהוא מדבר דברי תורה. אפילו במדע הרפואי שלו. בואו אני אגיד לכם דבר יפה. שהרמב״ם אומר, הרמב״ם קראתי בספרי הרפואה שלו, חלק א', יש לו ארבעה ספרים, יש לי אותם. ארבעה חלקים. כן, וחלק א', אומר ככה, תקשיבו טוב. אם יש רופא טוב, תתרפא. ואם לאו, אל תלך לרופא. שהרופא יהיה לך איזה, תן לגוף שירפא את עצמו. שמעתם? הנה, מתאבק באפר רגליהם. אפילו הדברים שלא שייך לתורה, תשמע טוב מה שהוא אומר. וזה היום אמר לי אדם שהוא רופא, הרבה מתו מטעויות של רופאים. אומר שיש ככה לפי הסדר, מתים מסרטן, מתים מחלות לב, מתים זה. מקום הרביעי, אני חושב, מתים מהטעויות של הרופאים. שהרופאים הורגים. אל תקרא שמו רופא, אלא תליין. אתה צוחק, זה אמת אבל. אני עבדתי על הבשר שלי. הבנת מה זה? ומתאבק באפר רגליהם. אפילו מה שכתב הרמב״ם, לא בענייני הלכה. זה מתאבק באפר רגליהם. ויצא ממנו איזה רעיון, זה יפה. אז אם יש רופא מומחה, תלך לרופא. ואם הרופא לא מומחה, מי ירפא אותך? הגוף שלך ירפא אותך, יש להם שם, כך הוא כותב, יש בגוף רפואה, הם רופאים שם. הרופאים יודעים, הכליות, הריאות, כליות, תמיד נותנים לך הוראות איך לפעול, הגוף ירפא את עצמו, ומתאבק באפר רגליהם. פעם סיפר, היה אחד שהיה בבית של אנשים ולא רצה לאכול בגלל הכשרות, היה אומר, הרופא אמר לי שלא לאכול. הרמב״ם. איזה סיפור יפה. הרופא אמר לי, שעשו תלמידים, היה הרופא, הרמב״ם אמר לי לא לאכול. הרופא אמר לי לא לאכול. לא לאכול בשר. היה רופא הרמב״ם, היה רופא של סלאח א-דין איובי,
ובסוף ימיו היה רופא של בנו. בסוף רק קצרות יצא לו מזה לבן של הרמב״ם, וגם הוא היה, המשיך. היה כל מיני סיפורים, דרך להתרחק מהגויים כמה שאפשר, רק כמה שתוכל להתרחק. כל אלה שהיו עם הגויים בסוף סבלו מסכנים, בסוף סבלו צרות צרורות מהגויים האלה. זה יוסף בן יוסף בן יעזר ו... כן. יוסי בן יוחנן אומר, איש ירושלים אומר, יהי ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך. למה לך להביא פועלים? אם כבר יש להביא מישהו, תשתדל שתהיה אישה יהודיה או איש יהודי. למה לתת לגוי? מחור, זה עכשיו, מחור תמכרנו שיהיה ליהודי, כן? אתם אמרתם את הסיפור של הגמרא שהוא צבע את השיער, דף יומי למדתם? יום אחד בא לרב, אמר לו תקנה אותי עבד, בזול. אמר לו לא, ויהיו עניים בני ביתך, למה אני אקח אותך? אני אקח ליהודי, ניתן לו 20 דולר לשעה שיעבוד בבית, הלך לרב השני, אמר לו, מציאה, כן, מציאה מהגוי, קנה אותו. אמר לו, לך תביא לי מים עכשיו. הלך, שפך את המים על הזקן שלו. אמר, אתה לא מתבייש, אני זקן. כולי לבן, אתה אומר, תביא לי מים. היה שחור, והלך לבן. נמצא צבע שם. קרא עליו הפסוק, צדיק בצרה, נחלץ, ויבוא אחר תחתיו. שינה את זה. לא כתב, ויבוא רשע. זה בגמרא הזה. למדתם היום בדף יומי את זה? למדתם בדף יומי. צבע את השער שלו. אתמול בדף יומי היה מצווה לתת ליהודי פנסה, כאילו, קודם, לתנות מיהודי. אבל מישהו שאל אותי פעם שאלה טובה. שאלה ממש טובה. אני מבין, אתה הולך לקנות דגים, תקנה מיהודי, למה לא? אם המחיר הוא קצת אפילו יקר, אבל אומר, אם אצל הגויים, אצל הסינים, אני משלם על הדג הזה 6 דולר, אצל היהודי 12 דולר, אני לא יהודי, אני דואג גם ליהודי הזה. שאלתי את זה הרב שפטר פעם. הוא אמר שאם אתה תמיד יקנה, בוא נגיד, פעם אחת נדיר שאם זה היה קצת יותר יקר, בסדר. אבל אם אתה תמיד תקנה דגים מהיהודי הזאת, לא חייב שיהיה כל ההפסד הזאת, תמיד. פעם אחת, בסדר. תראה, אם יש מצווה לקנות מיהודי, אין ספק. אני יכול לקנות מקסקו, בקסקו זה מאוד זול. לא כל כך בזול. היום בינגו יותר זול. ניסיתי את זה. קניתי דגים מבינגו, דגים סלמון, טובים, יפים, 7 דולר. האם שלי היו שם? 7 דולר, שיש, 99. 7 דולר. אשתי עשה את זה בשבת, הוא אחראי את העניין. הפעם האחרונה הייתי היה 10 דולר. יש לו כמה מידים של סוגים. אבל יש סוג של דג סלמון, שזה עולה כל פאונד, זה חצי קילו. כל פאונד לוקח על זה 6.99. חסיד גור. יש לו אולי, לא יודע, 50 חנויות בכל הארץ. הוא עשיר מופלג. מוכר בזול ולוקח עוד דבר. הייתי בארץ, קוראים האושר עד. אושר עד. הייתי בארץ, רוב האנשים שעובדים מסכנים, האנשים מסכנים שם. הוא לוקח אותם. יהודים. כן, יש להם מכונה, הם עובדים. אנשים ישרים, בעלי מומים. יהיו עניים בני ביתך. כן. שמעת מה הוא אומר? יהיה בטוח לבדך ויהיו עניים בני ביתך. תמיד תשתדל לעזור לעניים, להביא אותם, להכניס אותם, תן להם עבודה. זה מה שעשה אושר עד. אין לי ספק שזכה למצווה גדולה. הוא לוקח את כל האנשים שאף אחד לא לוקח אותם. בואו תעבדו, תשבו בקשיות. אבל הבקשים אפילו לא עובדים, מעבירים את זה. גם עכשיו עשו שיתוף פעולה עם איזה חברה ששולח לך את כל המוצרים של בינגו ליד הבית שלך. איזה יופי. אפילו מ-5 טון זה גרידנק? מאמזון. כן, כן, משהו כזה. זה כמו אמזון, מי שרוצה להזמין הם יביאו את... גאון, הוא גאון, הוא גאון. וואו, באותו מחיר. לא לוקחים על ההוצאה, אותו רק קצת. לא, אבל בשביל הדבר הזה, האינסטגרם, אנשים משלמים 100 דולר לשנה או משהו, ויש להם את זה. אבל הרבה אנשים, יש להם כרטיס אשראי, נותנים לזה membership בחינם. Chase cards have Instacart בחינם. לא, נגיד לאשתי, כאן ממש פה שתי אורן יהיו. אני רואה מה שהם מוכרים, עגבניות.